נוסעים לעבודה בירוק. קרבול, לחברות וארגונים. אז אנחנו ממשיכים בענייני הקרפול שלנו, בענייני תחרות מגיעים לעבודה בירוק, גם מגיעים לעבודה ללימודים בירוק, כמו שאנחנו הולכים לשמוע עכשיו. אנחנו רוצים לשמוע על מערך הנסיעה המשותפת שמפעילה אגודת הסטודנטים של מכללת טרופין. שלום לאסף אזולאי, יושב ראש אגודת הסטודנטים של המכללה, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים מיכל ולכל המאזינים כמובן. אנחנו אצלנו ברופין מקיימים בעצם מערך מאוד יפה. כן. שעובד על שתי אפליקציות מאוד בסיסיות של הפייסבוק. שניים. אחד נקרא קודם. נכון, שני אפליקציות. בכל אופן, אפליקציות הן מאוד שימושיות ומאוד ידידותיות לחברה, הן כל כך ידידותיות שאפילו יוצאו משם גם זוגות וחברים טובים. מחרי אותם לאחר כך, כן. האפליקציה היא מאוד שוטה. קודם כל, אחת האפליקציות נקראות טרמפרופ. זה בעצם אפליקציה של פייסבוק, כן, טרמפ של רופין. היא נועדה בשיתוף עם חברת סומת שבעצם יצרה עבורנו את האפליקציה הזאת. כאשר שיש לה שלוש אפשרויות, בעצם אתה נכנס ואתה מזין בעצם את הפרטים שלך, מאיפה אתה יוצא, מאיפה אתה מגיע, באיזה זמן, וכמובן את הקשר הטלפוני שלך. פייסבוק אוטומטית נותן את הפרטים שלך, ואתה יכול לרשום אם אתה עושה את זה בצורה שבועית, חד פעמי או היום ומחר. וכמובן שיש לנו משהו קצת יותר נוח, שנקרא לוח טרמפים רופין, שהוא קצת יותר פעיל בימים אלה. אתה פשוט נכנס, רושם על הקיר, אני יוצא מחר בשעה 3 מאזור חיפה לאזור רופין, ואתה עולה. אני חייב לציין שרוב הדברים דרך אגב קורים מהצפון דרום, אבל לא מהדרום צפון. אוקיי, יש הענות לשני השירותים האלה? וואו, ברמה של אחי, אתה בא לקרפול היום בערב וכל מיני דברים כאלה, זה נורא נורא על הפרק. זה הפך להיות אחי, אתה בא לבר היום בערב, אחי, אתה בא לקרפול היום בערב. בדיוק, ממש ככה בצורה הכי פשוטה, וגם נרקמים את זה, המון קשרי חברות, ידידות. אנחנו אומרים את זה כל הזמן, שזה דרך מעולה ליצור יחסי חברות חדשים. כן, בוודאי, עם כל העליית המחירים, גם בדלק וגם בהכל, וכמובן לחסוך ולגרום לנו שיהיה לנו קצת יותר אוויר נקי לנשום בו, אני מאוד ממליץ. וחוץ מלדאוג לשני מערכי נסיעה משותפת בלימודים, אתם גם דואגים לחנייה לבאים באופניים. זה כן, לצערנו יש לנו עם הבעיה לאופניים טיפונת בעיה, מכיוון שאנחנו מודדים אותם ודואגים להם לבוא באופניים, אבל לצערי הם לא יכולים להתקלח אחרי זה במכללה, כי אין לנו תאי מקלחות בעצם בכל הקמפוס. אנחנו כרגע בדיון, כן, אנחנו כרגע בדיון עם המכללה על הנושא הזה. בינתיים אנחנו די מקצים חדר במעונות לסיפור הזה, אז אם יש למישהו בעיה בינתיים, אז שימצא חבר במעונות, אנחנו נסתדר. בדיוק. לכל אחד בטוח יש איזה מישהו שהוא מכיר שגר במעונות, אז יאללה, לך תתקלחו. בכל שכבה יש כמה, אז אנחנו מאוד מעודדים אותם לעשות את הדבר הזה. גם אל תתקלחו, כל כך נעים בחוץ, מי צריך להתקלח? כן, עם החוצי לחוץ המדהימים. כן, ואנחנו גם שמענו שחוץ מענייני הקרפול והאופניים, יש לכם הרבה מאוד פרויקטים ירוקים שאתם עושים במכללה, אם זה מחזור ואיסוף של בדלי סיגריות, כל הכבוד לכם, אז תמשיכו לעשות הרבה פעילויות ירוקות. תודה. ותספקו לנו עוד אייטמים גם להמשך. אנחנו נשמח ונקווה תמיד להיות חלוצים וחדשניים בדברים האלה. אני רוצה גם להגיד בשתי מילים תודה גדולה וענקית למגמה ירוקה אצלנו, שעובדת פשוט ימים ולילות על כל מיני פרויקטים מגניבים, אם זה כל מיני שוק מחזור או תן וכך או כל מיני דברים מאוד מאוד מעודדים. ולמכללת עמק חפר שהכניסה לאחרונה לרופין פחים חומים וכל סוגי הפחים, אם זה סוללות ובטריות, זה כרגע בתהליך, אבל אנחנו רוצים להודות להם על היד והכתף, וכמובן למכללה שלנו. אז הנה, אנחנו גם מודים להם. שתורם. ואנחנו נמשיך לעקוב אחרי הפעילויות הירוקות שאתם עושים. אסף אזולאי, יושב ראש אגודת הסטודנטים של מכללת רופין, תודה רבה. תודה לכם. יאללה, ביי. ביי, להתראות.